שלום וברכה לכולכם, וערב שבת שלום. נושא הקבורה ביחד, שכל כך חשוב לאבות הקדושים, שאברהם יקבר עם שרה, ויעקב עם לאה, ויצחק עם רבקה, וכן על זו הדרך, וגם אדם וחווה, קבורים במערת המכפלה, לכן נקראת גם קריאת ארבע, כי ארבעה זוגות קבורים שם. מה הרעיון הכל כך חשוב, שגם בקבורה ישכבו לנצח הגופות, זה ליד זה. ובכן, בעולם הזה, האדם מוצא את בת זוגתו, והתורה מאוד מאוד החמירה בדבר, שהאדם יבוא לעולם וימצא את בת זוגתו כאן, וזה כל פרשת הגלגולים, שבסוף פרשת המשפטים, בזוהר הקדוש, אם בגפו יבוא, בגפו יצא לפי אדם כבר מצא את בת זוגתו האמיתית בגלגול הקודם, ולכן הוא נשאר בודד ולבד בגלגול הזה, או שהוא נושא מישהו והוא מרגיש בהחלט שזה לא זו. מדוע הדבר כך? בגלל שבעצם זו נשמה אחת, שהתפצלה לשתיים וירדה לעולם, ואדם מושך לעצמו את אבדתו ממש. ודווקא כאן, בעולם הזה, על ידי ההרגש, אדם מרגיש ויודע, זה בת הזוג. זה לא אומר שאין מריבות, זה לא אומר שאין כוכים, זה יש בכל בית. אבל החברות, ההעמקה, הקרבה, האינטימיות, האהדה, ההתאמה הנכונה בבני זוג, היא דבר שהוא מדהים ביותר ודבר שהוא נצחי. ולכן גם לעתיד לבוא בתחיית המתים יקומו בן ובת הזוג האלה ביחד. ולכן בבתי קבורה מתוקנים כמו בטבריה, עיר הקודש, כבר כתב על זה הרב סקביר בספרו טבור הארץ לפני כמאה חמישים שנה, נהוג עד היום לקבור בעל ליד אשתו ואישה ליד חברתה וחברתה ליד בעלה, וכן על זו הדרך שכדי בתחיית המתים יקומו להם שוכני עפר באה ליד אשתו, וגם בשוכנם, בנפש, הנפש נמצאת מעל הקבר כל הזמן מעל הגופה לנצח, הם נמצאים ביחד לנצח נצחים. הולכם ערב שבת שלום ומבורך.